מאוד מעניינת, שיסודה בממצא של מרחי שדה, ומצא משפט אחד בתורה, שאומר, ניגאל, ניסן, כף א', רואים את זה פה, ניגאל, ניסן, כף א'. אם כן, מה מופיע פה? נראה את כל הטבלה כולה, כמובן, כן? טבלה בשטח גדול, אבל ממש מהנון הזאת עם ניגאל. ניסן, הכל בשחור והקפה לסגול. והנה, שנה ראויה למשיח. מילא זה מה שמצא אמר חיים שדה, וכשחילקנו את הטבלה והסתכלנו, ראינו דברים מאוד מדהימים ואקטואלית, רק בתקווה שהם יתקיימו, כלומר הכל תלוי בתשובה. וכן הפילי פלאים פה, שמופיע מינימלי תאריך בתשפ"ב, זאת שנת שמיטה, אנחנו עכשיו במצאי שמיטה, אולי זה ההמשך, ו... כפי ששמענו, יש דעה באמת שאנחנו בתפשין פבט, לפי הדעה ששנת הבריאה לא נחשבת. עם פילי פלאים. מה גם שהידוע אחד הרמזים לגאולה הזה פקוד פקדתי, שזה בדיוק הגימטריה של תפשין פבט, של השמיטה. יחד זה מופיע פה משיח מאוד מעניין. אשר בן יוסף, אשר בן דוד, עוד פעם משיח, שיבוא עם אליהו, אבל התנאי העיקרי מופיע, מופיע ושמרתם את כל חוטיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם. דרך אגב, יודע שכפל ניסן זה הערב, כן, שביעי של פסח, זמן שמאוד מתאים לגאולה, כי התיאם סובה עבר. הרבה סגולות ללילה הזה, אפילו יש תיקון מיוחד. כמו שמסתכלים בטבלה הזאת, הם פילי פלאים שמופיע פה בהמשך הפסוקים למטה. מופיע פה, יש לנו את עירם, שמאיימת עכשיו, דרך אגב מופיע פה גם, אמנם בילוג די גדול, אבל מופיע השנה הזאת, שפג ג' כן, ואותיות לא שגרתיות, בכל זאת משמעותית, תשפ"ג מופיע. השנה הזאת מוצאי שמיטה, ומופיע איראן, והאמן של היום, המנאי, כן, אבל הכי חשוב זה תשובה, תשובה, שמעתם את כל חוקותיי, את כל משפטיי, ועשיתם אותם, ולא תקיע אתכם מהארץ, שלא תהיה אותו מתנגדות. מתנגדות שמנתקים אותנו מהארץ. נו, בכל זאת, דבלה מאוד מעניינת, שמופיעה בו, כפי שאמרנו, התאריך של הלילה. יחד עם זה מופיע גם משיח, אפילו מופיע איזה משיח, משיח בן ישי. כן, ופסוקים מעניינים שקשורים לגאולה, עד כי אבו שילו, וכתמים, כן, ניתן השם שולה באמת, נעשה תשובה, ונזכה לגאולה במהרה בימינו אמן.